יום אחד משי ואני היינו באחד הסניפים של זקה בירושלים, והם הראו לי שעל הסרבלים שלהם בחוץ כתוב זקה, ובפנים כתוב חובש. וכשהם יוצאים לדרך הם יוצאים עם החובש, ואז הם מגיעים, ואם חס וחלילה זה לא עוזר, הם הופכים להיות את זקה. וכל הסיפור של מדינת ישראל, של הלחימה בטרור, של הצורך שלנו לשמור על אנשינו, נמצא בתוך הסרבל הקטן הצהוב הזה שלובשים אנשי זקה. הם קדושים, ויהודה הוא אחי, ותעזרו כי צריך.